מתייחס לאטום, לחלקיק של החומר, כאל מערכת של יחסים מתמטיים, ולא כאל ממשות קונקרטית. כלומר, האטום נפח להיות לא דבר חומרי בכלל, רק פרי של יחסים מתמטיים. דינם של אלה, כותב אותו מאמר, כדין מושג האנרגיה, שאף היא איננה דבר קונקרטי. כלומר, החומר נהפך בעצם להיות ביסודו מושג של אנרגיה. החומר הפסיק להיות חומרי כפי שאנחנו מכירים אותו. החלק החומרי של החומר איבד את משמעותו ואת קיומו. מה שנשאר מהחומר זה רק אנרגיה. מי ששומע את הצלילים מתוך הדברים, רואה שהדברים הם מאוד מאוד בכיוון שבו אנחנו תיארנו את המבנה של החומר, פי תורת הקבלה. החומר בעצם הוא כבר דבר לא ממשי, אי אפשר לא לעקוב אחריו, אי אפשר לא לתאר אותו, אלא רק בהסתברות. אי אפשר לאפיין את החומר אלא כתהליכים של אנרגיה, כיחסים מתמטיים בלבד. החומר פשוט חמק מתחת ידינו. זה בדיוק מה שתורת הקבלה אומרת. החומר הוא רק אשליה. החומר הוא רק רובד ראשוני, שמתחתו מסתתרת איזושהי מערכת של אנרגיה, נקרא לזה ככה, מערכת רוחנית, מערכת שהיא בעצם מחזיקה ומקיימת את החומר. זה לגבי מהות החומר. מהות הבריאה. מה המשמעות של ההסתכלות שלנו על מהות הבריאה לפי תורת הקבלה ולפי הפיזיקה המודרנית? אם החומר עצמו, כמו שאמרנו, הוא תלוי במציאותו של בורא עולם, כפי שהסברנו פי תורת הקבלה, אז בעצם הבריאה כולה, כמו שהסברנו ואמרנו, היא בעצם תלויה ועומדת במציאותו של בורא עולם בכל רגע ורגע. כלומר, בורא עולם מקיים ומחדש ומחזיק את הבריאה הזו בכל רגע ורגע. וגם התפיסה הזו, על פי הציטוטים שהבאנו קודם מהפיזיקה המודרנית, גם התפיסה הזו הרבה יותר מובנת עכשיו, שהרי החומר הוא נהפך להיות לדבר שאין לו שום ישות ואין לו שום קיום וממשות בפני עצמו. החומר עצמו תלוי באיזושהי מערכת של אנרגיה. חומר עצמו תלוי באיזושהי מערכת אנרגטית, באיזושהי מערכת של יחסים מתמטיים, כמו שאמרנו קודם, והמערכת הזו היא בעצם המערכת שמניעה את החומר ומקיימת אותו. גם העיקרון הזה שבורא עולם מחזיק ומקיים ומתמיד את הבריאה בכל רגע ורגע, גם העיקרון הזה יש לו הרבה סימוכים מהפיזיקה המודרנית. נושא נוסף ואחרון, מהות הטבע. מהות הטבע, על פי תורת הקבלה, איך אנחנו מסתכלים על הטבע, על חוקי הטבע? אם החומר הוא אשליה, החומר בעצם מוחזק על ידי רצונו וקיומו של בורא עולם, בורא עולם מחזיק ומקיים את החומר בכל רגע ורגע, אז בוודאי שגם חוקי הטבע הם חוקים חיצוניים, הם חוקים שיש בהם אשליה בלבד, ומתחתם יש איזושהי מערכת רוחנית שבעצם היא מקיימת והיא מנחה והיא מכוונת אותם. ודאי שחוקי החומר מתקיימים בכל רגע ורגע, אבל מה שמקיים את חוקי הטבע, מה שנותן לחוקי הטבע את האפשרות להתקיים ולפעול ולעבוד באופן שבו הם עובדים, זו אותה מערכת רוחנית שבאמצעותה בורא עולם מחזיק ומקיים את הטבע ואת הבריאה בכל רגע ורגע. משמעות הדבר שאירוע טבעי, אם אנחנו מסתכלים עליו בעיניים של תורת הקבלה, אירוע טבעי אין סיבתו באירוע טבעי קודם. זה לא כמו בפיזיקה של ניוטון. אין לנו כאן סיבה ומסובב בחוקים טבעיים, אלא יש לנו סיבה ומסובב רק בחוקים רוחניים. כלומר, חוק טבע שיש לו סיבה ומסובב קרה והתרחש רק בגלל שאותה מציאות רוחנית ממשיכה לקיים אותו וממשיכה להחזיק אותו. גם לתופעה הזו, גם למשמעות הזו, להסתכלות הזו, יש סימוכים מהפיזיקה המודרנית, ואני רוצה להביא לכם ציטוט מאותו מאמר שהבאתי מקודם. כיוון שאין אנו יכולים לעקוב במדויק אחרי מהלך חלקיק, כמו שהסברנו קודם שזה נקרא עיקרון אי-הוודאות של הייזנברג, כיוון שאין אנו יכולים לעקוב במדויק אחרי מהלך של חלקיק, שוב אין ביכולתנו לומר שאירוע מסוים הוא תוצאה של אירוע שקדם לו. הרי אם אנחנו יכולים לעקוב אחרי החלקיקים של החומר, איך אנחנו נדע מה גרם לתוצאה שאנחנו רואים כנגד עינינו? הרי הפיזיקה של ניוטון כבר אינה, אין סיבה ומסובב, אין לנו אפשרות לעקוב אחרי החומר. אני חוזר חזרה לציטוט. בכך קורס תחתיו אחד העקרונות המרכזיים של תפיסת המציאות, והוא עקרון הסיבתיות. כלומר, על פי הפיזיקה המודרנית, על פי מכניקת הקוונטים, אין לנו יותר את העיקרון שנקרא סיבתיות. אירוע טבעי מסוים
כבר אין לנו אפשרות להגיד שהוא תוצאה של אירוע טבעי קודם. זה בדיוק מה שאומרת תורת הקבלה. כדי להבין את העומק של הדברים, אולי נוסיף עוד משפט אחד. תורת הקבלה, או בכלל ההשקפה היהודית, מתייחסת למושג של נס וטבע בצורה שונה לחלוטין מה שאנחנו רגילים לחשוב. מה פירוש הדבר שיש לנו נס בתוך הטבע? כתוב במדרשים של חז"ל בספרי המחשבה שבעצם נס זה דבר שרק שבר את ההרגל שבו אנחנו רגילים. נס זה דבר ששבר את ההרגל שלנו בראייה של הטבע. אבל מי שיודע שהטבע אין לו מציאות עצמאית, מי שירד לעומק הדברים של תורת הקבלה ויודע ומבין שהחומר בעצם הוא תלוי ועומד במציאותו של בורא עולם, מי שמבין ורואה וחש שבורא עולם מקיים את הטבע בכל רגע ורגע, אז בשבילו נס וטבע זה אותו דבר, זה רק עניין של הרגל. שרי כל הכוחות כולם, כל הפעולות כולם, בין הטבעיות, בין הלא טבעיות, את כולם מוביל ומנהל בורא העולם, באמצעות שהוא מזרים אנרגיה קיומית לכל דבר ודבר. אז מה ההבדל בין נס וטבע? ההבדל הוא רק בהרגל שלנו. ולכן כתוב בחז"ל שרבי חנינא בן דוסא, שלא היה לו שמן להדליק נרות שבת, אמר לביתו, מה הבעיה? תשימי חומץ. אמרה לו ביתו, רגע, אבי, חומץ לא דולק, רק שמן דולק. אמר לה רבי חנינא בן דוסא, מי שאמר לה שמן שידלוק, יאמר לה חומץ שידלוק. מה זה משנה לי מה יש בתוך הפמותים של שבת, אם זה חומץ או זה שמן? הרי בורא עולם נתן את החוקים לשמן שידלוק, ובורא עולם יכול לתת גם חוקים לחומץ שידלוק. אז אני, כיוון שאני תפסתי, יש לי השגה במושגים האלה, ירדתי לעומק הדברים, מבחינתי אני לא צריך יותר את המושג של טבע ואת ההסתר שיש בטבע, לכן אני יכול לחיות במדרגה של נס. אני רוצה רק לסכם את הדברים אולי במשפט אחד. מי שבאמת ירד לעומק הדברים, ואני מודה ומתוודא שגם אני לקח לי כמה פעמים עד שהעברתי את השיחה הזו וירדתי לעומקם, אבל מי שיורד לעומק הדברים באמת רואה שכל התפיסה שלנו של המציאות החומרית כפי שאנחנו מכירים אותה היא תפיסה שיש בה אשליה בלבד. וצריך במידה מסוימת להזדעזע מהדברים, או לפחות כמו שנילס בור אמר, מי שתופס את המשמעות האמיתית של מכניקת הקוונטים, מי שמבין שהחומר הולך ומתפורר לנגד עינינו, צריך להזדעזע מהדברים. ואני מקווה שהצלחתי אולי לגרום לאי אלו אנשים להזדעזע מהתפיסה החומרית שהייתה לנו עד היום. ואנחנו נצא עכשיו לאיזושהי הפסקה ואחר כך נענה לשאלות. תודה רבה. בנים יקרים, הנושא שלנו היום, הקבלה והפיזיקה המודרנית. אנחנו רוצים לנסות הערב לראות ולהבין את מהותו של החומר, החומר שאיתו אנחנו חיים את חיי היום-יום, להבין מה מהותו של החומר, מה הם האפיינים שלו, איך מתואר החומר על ידי תורת הקבלה, ואיך מתואר החומר לעומת זאת על ידי הפיזיקה המודרנית. מי ששמע שיחות שלנו בעבר ברדיו 10, יש לנו גישה שפחות או יותר עקבית, לנסות לתאר כל מיני תופעות מעמיקות על ידי היהדות, ולעומת זאת על ידי המדעים שנמצאים ברשותנו עד היום. אחד השיחות שעברנו בעבר למשל זה נפש האדם, פסיכולוגיה מול קבלה, איך הקבלה מתארת את נפש האדם ואיך הפסיכולוגיה מתארת את נפש האדם. הערב אנחנו רוצים להציג בפניכם את האופן שבו תורת הקבלה מתארת את מהות החומר, ולעומת זאת איך הפיזיקה המודרנית מתארת את מהותו של החומר. כשאנחנו מדברים על החומר, אנחנו מדברים על החומר מהחלקיקים הקטנים ביותר, האטומים, המולקולות, ועד החומר בצורתו הגשמית כפי שאנחנו מכירים, כיסא, שולחן, ירח, שמש, כל הקוסמוס כולו הרי מורכב מחלקיקים של חומר. איך תורת הקבלה מתארת את החומר היסודי הזה? בשביל לפתוח לנו פתח להבנת הנושא, נשתמש במשפט שמופיע הרבה מאוד בספרי הקבלה, ויחד עם זה גם בספרי המחשבה, מופיע גם בספרי הרמח"ל וגם ברמב"ם בהלכות יסוד התורה, וככה אומר המשפט שיהיה לנו מפתח להבנת כל הסוגיה הזו של החומר. כך כתוב בספרי הרמח"ל וברמב"ם: בורא העולם, הבורא המציא וממציא כל מה שנמצא במציאות. כלומר, בורא העולם המציא לשון של עבר וממציא לשון של הווה כל מה שנמצא במציאות. זה שבורא עולם המציא כל מה שנמצא במציאות זה דבר פשוט,
אבל מה פירוש הדבר שבורא עולם ממציא בלשון הווה כל מה שנמצא במציאות? מה פירוש הדבר שבורא עולם ממציא כל מה שנמצא במציאות? כלומר, הבריאה הזו הולכת ומתחדשת בכל רגע ורגע. אני מנסה להבין מה פירוש הדבר שבורא עולם ממציא כל מה שנמצא במציאות. כדי להבין את המשפט היסודי הזה, אנחנו חייבים להקדים איזושהי הקדמה שהיא גם כן הקדמה מאוד יסודית. אנחנו בדרך כלל נוטים להקיש ממעשי האדם, מפעולות האדם לגבי מעשיו של בורא עולם. כל מה שאנחנו רואים אצל האדם, אנחנו מניחים, זו הנחה מוטעת, שבאותו אופן גם בורא העולם פועל. וההנחה הזו מוטעת לא רק בגלל שיש פער עצום בין האדם לבין הבורא, אלא גם בכלל שיש פער עצום בין חוקי החומר לבין חוקי הרוח. ואני רוצה להביא לכם דוגמה אחת שהיא מאוד מאוד מעניינת. בעולם החומרי שלנו, שאנחנו רוצים לקרב בין שני דברים, איך אנחנו עושים את זה? התשובה היא פשוטה, פשוט מקרבים ביניהם. אבל בואו נתבונן, אנחנו מקרבים ביניהם במישור הפיזי. שאני רוצה לקרב שתי קופסאות במישור הפיזי של השולחן, אני פשוט מקרב אותם במרחב הפיזי. כלומר, ככל שהם יותר קרובים במישור הפיזי אחד לשני, ככה הם באמת יהיו יותר קרובים. אבל במישור הרוחני, שאנחנו רוצים לקרב בין שני דברים במישור הרוחני, והרי במישור הרוחני אין מרחב של מרחב פיזיקלי, אין עניין של מקום, המקום לא תופס שם בכלל שיקול. אז שאנחנו רוצים לקרב בין שני דברים בעולם הרוחני, אנחנו צריכים לדאוג שהתכונות שלהם תהיינה שוות. כלומר שהתכונות של שני היסודות שאנחנו רוצים לקרב תהיינה שוות, אז אנחנו נגיד ששני הדברים קרובים אחד לשני. לפי הדוגמה הזו כבר אתם רואים איזה פער יש בין עולם החומר לבין עולם הרוח, ושאין לנו שום אפשרות להקיש בין החוקים של עולם החומר לבין החוקים של עולם הרוח. אבל הבעיה היא הרבה יותר עמוקה, כמו שקדמנו ואמרנו, שאי אפשר להקיש מהפעולות שעושה האדם לפעולות שעושה הבורא. והדוגמה שהיא שייכת לנושא שלנו זה לעניין של יצירה, או מה שאנחנו קוראים בריאה. שהאדם יוצר יצירה, בואו נתבונן, שהאדם יוצר יצירה, סך הכל הוא מחליף צורה בצורה. כלומר, שהנגר למשל רוצה לבנות כיסא, הוא לוקח חומר שהחומר הזה קיים, והוא רק מקרב בין החומרים השונים עד שיש לו את היצירה הסופית שהיא הכיסא. כאשר הנגר סיים לקרב את חלקי החומר ונוצר לו המוצר הסופי שהוא הכיסא, מה הנגר צריך לעשות? שום דבר. הוא עוזב את הכיסא במקומו והכיסא הזה מתקיים. כלומר, הנגר לקח חומר קיים, הוא איבד אותו או שינה אותו או קירב אותו אחד לשני ועשה בו כל מיני פעולות, וכאשר הוא סיים לעשות עם החומרים, את כל הפעולות האלה, אז החומר, המוצר הסופי עומד וקיים. היצירה של בורא העולם היא שונה לחלוטין. זה המקור הטעות שאנחנו מקישים לפעמים בין יצירת האדם לבין יצירה של בורא העולם. שבורא העולם ברא את הבריאה, הוא ברא אותה בלשון ספרי הקבלה, יש מאין, ואני כבר מסביר. המציאות הראשונית, לפני שבורא העולם ברא כל בריאה כלשהי, המציאות הראשונית הייתה מציאות של עין. מציאות של עין, פירוש הדבר מציאות של ריק. לא היה שום דבר במציאות חוץ ממציאותו של בורא העולם. בורא העולם ברגע שברא את המציאות, הוא ברא מציאות של יש מאין. כלומר, בורא העולם פעל פעולה שהיא נגד הטבע הראשוני. הטבע הראשוני של המציאות היה טבע של חידלון, של עין, של חוסר קיום. בורא העולם פעל פעולה נגד הטבע הראשוני הזה של המציאות ויצר לתוך המציאות הזו את הבריאה. וזה הבדל מהותי בין יצירתו של בורא העולם לבין יצירתו של הנגר. שהרי הנגר לקח מציאות חומרית, הוא לקח חומר ורק קירב בין חלקי החומר, הוא לא פעל פעולה שהיא נגד הטבע. אבל בורא העולם פעל פעולה שהיא נגד הטבע הראשוני, המציאות של העין, ויצר לתוכה מציאות של יש, מציאות של בריאה, מציאות של חומר. ולכן המציאות הזו בורא עולם צריך להתמיד אותה, בורא עולם צריך להחזיק את המציאות הזו בכל רגע ורגע, שלא תחזור חזרה למציאות הטבעית הראשונית של עין. כדי להקל על הבנת הדברים, אני רוצה להביא משל שמובא גם בשער האמונה וייחוד. כשאנחנו רוצים לעשות פעולה שנקרא לה כרגע קריאת ים סוף, לבקוע מים, בין אם זה בים סוף ובין אם זה בגיגית שבביתנו, אנחנו רוצים להפריד את המים, מה אנחנו צריכים לעשות? דבר ראשון, לקחת כלים מתאימים בשביל
להפריד את המים לשני חלקים, אבל הבעיה היא שאנחנו צריכים להחזיק את הכלים שהפרידו את המים בכל רגע ורגע. שאילו נעזוב לשנייה אחת את הכלים האלה שמפרידים את המים, מה יקרה? המים יחזרו חזרה לזרימה הטבעית שלהם. והסיבה היא פשוטה, אנחנו פעלנו פעולה שהיא נגד הטבע הראשוני של המים. הטבע הראשוני של המים זה לזרום ולהתחבר ולהיות יחידה אחת. ברגע שהפרדנו את המים, פעלנו פעולה הפוכה מהטבע הראשוני של המים, אנחנו צריכים להחזיק ולהתמיד את הפעולה הזו בכל רגע ורגע, כיוון שאנחנו פועלים נגד הטבע הראשוני. באותו אופן שבורא עולם ברא את המציאות, ברא יש מאין, ברא מציאות של יש, מציאות חומרית, מתוך מציאות ראשונית של עין, של חידלון, בורא עולם צריך להתמיד, להחזיק כביכול את הבריאה הזו, את החומר הקיים, בכל רגע ורגע שלא יחזור לטבע הראשוני שלו. פירוש הדבר שבורא עולם צריך לקיים ולהתמיד ולהחזיק את הבריאה הזו, הבריאה שלנו, את כל הקוסמוס כולו, על כל חלקיו החומריים, בכל רגע ורגע. שאילו בורא עולם בשנייה אחת יעזוב את האופן שבו הוא מחזיק את הבריאה, ותכף בהמשך נפרט איך בורא עולם עושה את זה, כפי מה שהתגלה לנו בספרי הקבלה, אבל ברגע שבורא עולם יעזוב את ההחזקה של הבריאה, את ההתמדה הזו של קיום הבריאה, כל הבריאה כולה תחזור לעין ולאפס מוחלט. אנחנו נפרט בהמשך, אבל נביא אולי כמה דברים שיקלו על ההבנה. לכן כתוב במדרשים, במדרשי חז"ל, שבורא עולם נקרא מקומו של עולם. כך כתוב במדרש, בורא עולם נקרא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. מה פירוש הדבר שבורא עולם הוא מקומו של עולם? מקום בלשון הקודש זה מלשון קיום. מקום נותן קיום לדבר מסוים. כשאני שם עציץ או אגרטל על השולחן, אז השולחן הוא המקום של העציץ או של האגרטל, ופירוש הדבר שהוא נותן לו קיום, הוא נותן לו אופן להתקיים ולעמוד באותו מקום שהוא עומד, ואילו הייתי מסלק לרגע אחד את המקיים של הדבר ששמתי עליו, של העציץ או של האגרטל, אז הדבר פשוט היה נשבר. לכן בורא עולם נקרא מקומו של מקום שהוא מקיים, הוא מקיים את הבריאה, הוא נותן לו קיום בכל רגע ורגע, שאילו בורא עולם היה מסלק את ההשפעתו מהבריאה, מהחומר, אז כפי שהסברנו, כל החומר כולו, כל הבריאה כולה הייתה חוזרת לעין ולאפס מוחלט. ולכן כתוב בספרי הקבלה, בכתבי האריזל, שאפילו לחומר הדומם יש חלק רוחני שנקרא נפש. אנחנו יודעים שיש נפש לאדם ונפש לחי ונפש לצומח, אולי אנחנו יודעים או לא, אבל זה יותר מתקבל שיש לה סוף סוף לצומח כוח של צמיחה וקיום, יש לו מערכת אורגנית, אבל גם לחומר הדומם, כתוב בכתבי אריזל, יש נפש, והנפש הזו זה אותו כוח שמקיים את החלק הדומם כדי שלא יחזור לעין ולאפס מוחלט. הרעיון הזה שאנחנו מדברים עליו מופיע גם בתפילה. בתפילה, בברכות של קריאת שמע, אנחנו אומרים בכל יום שבורא עולם מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. בורא עולם מחדש, לא המציא, לשון הווה, מחדש בטובו בכל יום תמיד, בכל רגע ורגע בורא עולם מחדש את מעשה הבראשית. פירוש הדבר, כמו שהסברנו, שבורא עולם מקיים את הבריאה בכל רגע ורגע. לפני שננסה להתקדם הלאה ולהבין יותר את העומק ואת המשמעות של הדברים ובאיזה אופן, עד כמה שנוכל להבין, בורא עולם באמת מקיים את הבריאה, בואו נעשה איזו הפסקה מתודית ונראה מה המשמעות, מה ההשלכות של הדברים הללו שהסברנו אותם עד עכשיו. ואני רוצה לבדוק את המשמעות ואת ההשלכות של הדברים, בפרט לגבי השגחה פרטית, בפרט לגבי השאלה, האם בורא עולם מתערב בכל מה שקשור בבריאה, וזו השאלה שנקראת בספרי ההשקפה והמחשבה היהודית השגחה פרטית. השגחה פרטית בדרך כלל אנחנו מסתכלים עליה באופן המוכר, ברובד המוכר, שבורא עולם מתערב בכל המהלכים שמתרחשים בבריאה, מהלכים היסטוריים, חברתיים, אישיים וכדומה, וזה אולי הרובד המוכר. אנחנו באמצעות הרעיון שהצגנו לפניכם ננסה להתבונן ברובד נוסף, אולי קצת יותר עמוק, של ההשגחה הפרטית. נתחיל ממה שמובא בספרים לדברי האנשים שכופרים בהשגחה פרטית. עיקר היסוד הפילוסופי הרעיוני של כפירה בהשגחה פרטית, מקורו בפילוסופיה היוונית,
כך כתוב ברמב״ם, במורה נבוכים, בהרבה מקומות, ודברים ידועים, שהטענה של הפילוסופים מבינים הייתה שבורא עולם עזב את הארץ. עד כדי כך שבמדרש כתוב שאותם פילוסופים אומרים שאבטומטוס הוא העולם. כלומר, העולם הוא אבטומטוס. את המילה הזו אנחנו מכירים, זה מלשון אוטומטי. כלומר, בורא עולם כביכול מתח את הקפיץ של העולם, ומאז העולם מסתובב ונע ועובד באופן עצמאי, ובורא עולם עזב את ההתעסקות שלו עם הבריאה. הטעות, ככה מובא בספרי הקבלה, של אותם טוענים שבורא עולם עזב את הארץ, טעותם היא אותה טעות ראשונית שאמרנו בתחילת דברינו. אותם פילוסופים יוונים, או מי שטוען את הטענה הזו עד היום הזה, מדמים את מעשיו של בורא עולם למעשיו של האדם. אותם פילוסופים חושבים שכפי שהאדם יכול ליצור יצירה ולעזוב אותה והיא תתקיים ותעמוד במקומה, ככה בורא עולם ברא את העולם, וממילא העולם יכול להתקיים ולעמוד בפני עצמו. אבל נעלמה מעיני אותם פילוסופים ההנחה היסודית שהסברנו בתחילת דברינו, שבורא עולם לא ברא את הבריאה כפי שנגר יוצר יצירה. מעשיו של בורא עולם אינם דומים למעשיו של האדם. שהרי בורא עולם ברא את המציאות בריאה של יש מאין. בורא עולם ברא מציאות של יש, מציאות חומרית, מתוך מציאות ראשונית שהייתה מציאות של עין, של חיד, של שום דבר. ולכן בורא עולם צריך כביכול להחזיק ולהתמיד את הבריאה הזו בכל רגע ורגע. וברגע שאנחנו מבינים שבורא עולם מחזיק כביכול, כמו שאמרנו, בורא עולם נקרא מקומו של עולם, הוא מקיים את הבריאה בכל רגע ורגע, אין לך השגחה פרטית יותר עמוקה ויותר תמידית מזה. כלומר, לא רק שבורא עולם מתערב בנעשה בבריאה, אלא בורא עולם מחזיק את הבריאה כדי שהיא רק תתקיים ותמשיך להתמיד בכל רגע ורגע. וודאי שאם בורא עולם מחזיק את הבריאה ומתמיד אותה כדי שהיא רק תמשיך להתקיים בכל רגע ורגע, ודאי שבורא עולם מתערב בכל מה שנעשה בבריאה במהלכים היסטוריים, חברתיים ואישיים. והטעות הזו מובאת בספרי הקבלה בלשון הזו, שנעלמה מעיני הפילוסופים אותה ידיעה שהטבע בגימטריה אלוקים. אותם פילוסופים שהתבוננו בטבע לא ראו שהטבע בעצם מונע עם עין על ידי כוח רוחני, שהוא בעצם האלוקים שמניע ומקיים ומחזיק את הבריאה בכל רגע ורגע. כלומר, היסוד הזה שבורא עולם מקיים את הבריאה בכל רגע ורגע עוזר לנו גם להבין רובד נוסף של השגחה פרטית, שבורא עולם לא רק שהוא מתערב בבריאה, אלא הוא גם מחזיק ומקיים את הבריאה בכל רגע ורגע. נחזור חזרה לציר המרכזי של השיחה שלנו וננסה להבין קצת יותר את המשמעות שבורא עולם נקרא מקומו של עולם, שבורא עולם מקיים ומחזיק את הבריאה בכל רגע ורגע. כפי שאמרנו, בורא עולם מקיים את העולם, העולם שלנו ואת כל העולמות כולם, באופן שאם בורא עולם היה מסלק את ההשפעתו התמידית, אז כל המציאות החומרית כולה, כל החומר כולו, היה מאבד את מציאותו ואת קיומו. ועכשיו נביא משל, לנסות קצת להסביר את הדברים ולקרב אותם קצת יותר לשכל, וגם לנסות להבין איך הדברים פועלים. משל למה דבר דומה? משל למצבר ענק, שמהמצבר הזה יוצאים הרבה הרבה חוטים, הרבה חוטי חשמל, ומגיעים לכל מיני מכשירים חשמליים, וכל זמן שהמצבר הזה פועל, המכשירים החשמליים האלה מקבלים את קיומם מאותו מצבר ענק. כמו בחברת החשמל, כל זמן שחברת החשמל מזרימה אנרגיה דרך חוטי החשמל, חוטי החשמל עוברים דרך המרכזים של חברת החשמל, ואחר כך עד עמודי החשמל ועד הבתים, ועד המכשיר החשמלי הקטן שמכניסים אותו לשקע, באופן שכל זמן שזורמת אנרגיה לאותם מכשירים חשמליים, המכשירים החשמליים מתקיימים, כלומר הפעילות שלהם מתקיימת. ברגע שאנחנו ננתק את זרם החשמל באיזשהו מקום בכל המהלך הזה מחברת החשמל עד הבית, המכשירים מבחינת התפקוד שלהם יאבדו את קיומם. כך באותו אופן כביכול, רק בדרך משל, בורא עולם מזרים איזושהי השפעה, השפעה קיומית, אם תרצו תקראו לזה בלשון של משל ומשל בלבד, איזושהי אנרגיה קיומית, אנרגיה קיומית שמקיימת כל דבר ודבר, כל רובד של החומר בכל המציאות כולה. בפירוש הדבר,
ננסה עכשיו לרדת לרובד קצת יותר עמוק, שבעצם אין שום מציאות כלל בכל העולם כולו, פרט למציאותו של בורא עולם, שרק כל העולם כולו, כל העולם החומרי כולו, הוא בעצם תלוי ועומד במציאותו של בורא עולם. בורא עולם מחזיק ומקיים את כל הבריאה כולה בכל רגע ורגע. אז לכן אין שום מציאות, מציאות עצמאית, מציאות בפני עצמה, שאינה תלויה ואינה עומדת ותלויה במציאותו של בורא עולם, באופן שבו בורא עולם מזרים את אותה אנרגיה רוחנית לקיים כל דבר ודבר. האמת היא שהיסוד הזה, עד כמה שהוא נשמע עמוק, בעצם הוא מופיע בכתובים, הוא מופיע בתורה עצמה. למשל הפסוק, וידעת היום והשיבות האלה לבך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. אין עוד, פירוש הדבר, אין עוד כוח, אין שום כוח נוסף בבריאה, חוץ מהכוח של בורא עולם. ולכן התורה השתמשה בשם אלוקים. כי השם הוא האלוקים, אלוקים, פירוש הדבר שהוא בעל הכוחות כולם, כך מובא בכל הספרים, בנפש החיים לדוגמה, אלוקים פירוש הדבר שהוא בעל הכוחות כולם. עוד אומרת התורה, גם כן בספר דברים, שני הפסוקים זה מספר דברים, אתה הראית לדעת כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. כלומר, אין עוד מציאות אחרת שהיא מציאות אמיתית, מציאות עצמאית. גם בנביא, בספר נחמיה כתוב, ואתה מחיה את כולם, שבורא עולם מחיה את כולם, את כל הבריאה כולה. את כל הרבדים בבריאה, מהחומר עד החי, הצומח, הדומם, כל הרבדים בבריאה, בורא עולם מחיה אותם בכל רגע ורגע. הבעל שם טוב על הפסוק הזה אומר, לא רק שאתה מחיה את כולם, אלא יותר מכך, אתה בעצם בורא עולם מהווה את כולם, לא רק שבורא עולם מחיה את כולם, אלא הרובד היותר עמוק שאנחנו הסברנו, שבורא עולם מהווה, בלשון שנותן להם מציאות והוויה וקיום בכל רגע ורגע. עכשיו נשאלת השאלה, אם באמת בורא עולם מקיים את החומר בכל רגע ורגע, בורא עולם נותן מציאות קיומית לכל רובד בעולם החומרי שלנו, למה החומר, כפי שאנחנו מכירים אותו, למה החומר נראה כבעל מציאות עצמאית? אנחנו לא רואים את התופעה הזו שכרגע תיארתי. אנחנו לא רואים שבורא עולם מקיים ומחזיק את העולם כולו, בפרט את העולם החומרי שלנו, בכל רגע ורגע. הפוך, החומר נראה מנותק לחלוטין בבורא עולם. נראה שהחומר עומד ומתקיים בפני עצמו, הוא לא צריך שום דבר כדי שיקיים אותו ויחזיק אותו ויתמין אותו. הפוך, החומר מתקיים לבד, הוא פועל לבד, יש לו את החוקים שלו שנקראים חוקי החומר, בשפת המדע זה נקרא חוקי הפיזיקה. החומר נראה כדבר מנותק לחלוטין מבורא העולם. למה באמת אנחנו לא רואים את האופן הזה שבו בורא עולם מקיים ומחזיק את העולם החומרי בכל רגע ורגע? התשובה היא בעצם תשובה די פשוטה, שאנחנו לא משיגים בכלים הגשמיים שלנו שום פעולה רוחנית בעולם הזה. זאת אומרת, לא רק שאנחנו, אפילו בכלים הגשמיים שלנו אנחנו לא תופסים את כל הרבדים של המציאות, אפילו בחושים שלנו, החושים שלנו גם תופסים רק רובד מסוים במציאות. חוש הראייה שלנו רואה עד אורך גל מסוים, חוש השמיעה שומע גם כן עד אורך גל מסוים, חוש המישוש, חוש השמיעה, גם השכל האנושי יש לו יכולת להבין ולחקור עד גבול מסוים. אפילו בחושים הגשמיים אנחנו מוגבלים ולא רואים את כל הרבדים שיש בבריאה, אפילו את הרבדים החומריים, כל שכן את הרבדים הרוחניים. כלומר, אנחנו לא יכולים להשיג באמצעות הכלים הגשמיים שלנו את אותם רבדים רוחניים שבאמצעותם בורא עולם מקיים את הבריאה בכל רגע ורגע. אין לנו כלים בשביל לראות או לתפוס או להרגיש את אותה אנרגיה קיומית שבורא עולם מעביר לבריאה בכל רגע ורגע. אבל אילו הייתה בידינו, אילו היו לנו את הכלים לראות את אותה השפעה רוחנית של בורא עולם, אז היינו רואים והיינו מבחינים שלחומר אין שום קיום בפני עצמו, אלא החומר כולו מקבל את המציאות שלו מאיזושהי מציאות רוחנית הרבה יותר גבוהה. נחזור חזרה למשל שלנו. כשאדם נכנס לחדר ורואה בתקרה נורה דולקת, אין לו שום סיבה לחשוב, נניח אדם שלא מכיר את המבנה של המבנה של הבית כפי שאנחנו מכירים, אבל אדם שנכניס אותו פעם ראשונה לחדר ונראה לו נורה דולקת בחדר,
אין שום סיבה שהאדם הזה יחשוב שבעצם הנורה הזו מקבלת את מקור הקיום שלה, את האנרגיה הקיומית שלה, מתחנת הכוח באיזשהו מקום אחר בארץ. אבל אם יתרח ונסביר לו, אז לאט לאט הוא יבין, יראה שיש בקיר חוטי חשמל שלא רואים אותם, ויש אחר כך חוטי חשמל שעוברים לאורך עשרות ומאות קילומטרים מהבית לעמוד החשמל ולתחנת הכוח ולמערכת המרכזית של חברת החשמל. לאט לאט נוכל בכלים גשמיים להראות לו שבעצם הנורה הזו יש לה מקור קיום למקום הרבה יותר רחוק. וזה הכל בעולם החומרי. אבל בעולם הרוחני אין לנו את האפשרות, כי אין לנו את הכלים לתפוס ולראות ולהבין שבעצם כל דבר חומרי יש לו קיום על ידי המערכת הרוחנית שמקורה בסופו של דבר בבורא העולם. העניין הזה שהמציאות הזו נסתרת מעינינו, זה יסוד מאוד חשוב, מאוד יסודי בתורת הקבלה, ואני רוצה להזכיר את זה רק ממש בכמה מילים, כי אנחנו לא רוצים להיכנס לרבדים יותר מדי עמוקים. בכל אופן, היסוד הזה שהמציאות הזו, המציאות הרוחנית נסתרת מעינינו, נקרא בספרי הקבלה סוד הצמצום. צמצום ברובד שאנחנו יכולים להבין, וברובד שאני גם יכול להעביר את הדברים באמצעות הכלי הזה שנקרא רדיו. צמצום פירושו הסתר. פירוש הדבר שבורא עולם הסתיר את אותה השפעה רוחנית שנקרא בספרי הקבלה את האור האלוקי. בורא עולם הסתיר מהנבראים, הסתיר מאיתנו את האור האלוקי שמחיה ומקיים כל דבר בבריאה. והסתיר את זה באופן שבורא עולם ברא אותנו עם כלי תפיסה מוגבלים, כלים חומריים. לכן אנחנו לא יכולים לתפוס את הרובד הרוחני, את אותם חוטים רוחניים, את אותם חוטי חשמל רוחניים שעוברים מכל דבר בחומר עד למקור האנרגיה כולו שזה בורא עולם. והאמת היא שמובא בספרי הקבלה שיש לכך דוגמה בעולם שלנו שאנחנו כן יכולים לראות. כפי שהנשמה היא כוח שמחיה את הגוף, ואף על פי כן הנשמה נסתרת, כך בורא עולם הוא כביכול הנשמה של כל העולם כולו, או הנשמה של כל הנשמות כולן. כך כתוב בספר הזוהר הקדוש. כלומר, גם בעולם שלנו יש מערך כזה, יסוד כזה, שיש יסוד רוחני שמקיים אותנו ונותן לנו חיות וקיום, שהוא הנשמה, ואף על פי כן אנחנו לא יכולים לראות את הנשמה, הנשמה נסתרת, ואפילו לפי דברי המדענים והפילוסופים שקוראים לחלק הזה נפש, גם הם מודים שהנפש הזה, החלק הרוחני הזה שנמצא בתוך האדם, הוא נסתר ונעלם מעינינו. לפני שנעשה הפסקה מוזיקלית, נשאיר אתכם אולי בשאלה, שאלה לחשוב עליה בזמן שנעשה להפסקה קצרה, והיא השאלה של למה באמת בורא עולם ברא את המציאות באופן כזה, שאותו אור אלוקי, שאותה השפעה רוחנית תהיה נסתרת מעינינו. לא היה הרבה יותר טוב אם אותו אור רוחני, אם אותם חוטי חשמל רוחניים היו נגלים לנגד עינינו? לא היה הרבה יותר טוב אם בורא עולם היה מגלה לנו, היה מגלה בפנינו את האופן שבו הוא מקיים ומחזיק את הבריאה ואת הטבע בכל רגע ורגע? שאלה למחשבה, ואנחנו נצא להפסקה מוזיקלית קצרה. Oh,
מאזינים יקרים, אנחנו חזרנו לכם. הנושא שלנו הערב, הקבלה והפיזיקה המודרנית. נחזור בכמה מילים על מה שדיברנו עד עכשיו, על הצד שמישהו הצטרף אלינו כרגע ולא ידע לאן הוא נפל. הקדמנו ואמרנו שטעות היא להקיש ממעשיו של האדם למעשיו של בורא עולם, ואנחנו בעצם מנסים להבין את מהותו של החומר. זה אולי המשפט הראשון שהייתי צריך לומר, להבין את מהותו של החומר על פי הקבלה ולעומת זאת על פי הפיזיקה המודרנית. טעות היא להקיש ממעשיו של האדם למעשיו של בורא עולם. האדם לוקח חלקי חומר, מעמיד אותם ביחד ועוזב את החומר במקומו, היצירה הסופית של אדם קיימת ועומדת. לעומת זאת, בורא עולם שברא את הבריאה כולה, את כל המציאות כולה, ברא אותה יש מאין, פירוש הדבר שבורא עולם ברא מציאות חומרית, מציאות שהיא הפוכה מהטבע הראשוני של המציאות שאתה מציאות של עין. לכן בורא עולם מחזיק את המציאות הזו בכל רגע ורגע כדי שלא תחזור לעין ולאפס, כדי שתמשיך להתקיים בכל רגע ורגע, כמו שאנחנו רוצים להפריד את המים בקריאת ים סוף או בגיגית של הבית שלנו, צריכים להחזיק את המים בכל רגע ורגע במצב שהפרדנו אותם, כיוון שזה מצב הפוך מהטבע שלהם, כדי שהם יתקיימו בכל רגע ורגע. ברגע שנעזוב את המצב הזה, את המצב שהוא נגד הטבע הראשוני, המים יחזרו חזרה לזרימתם הטבעית. ככה זה באותו אופן, כביכול, בורא עולם מקיים את הבריאה בכל רגע ורגע, בורא עולם מחזיק את הבריאה בכל רגע ורגע, והבאנו לזה משל כמו איזשהו מצבר ענק, בורא עולם כביכול הוא כמו איזשהו מצבר ענק שמזרים הרבה אנרגיה, אנרגיה קיומית, אנרגיה רוחנית לכל דבר ודבר בחומר כדי להתמיד ולקיים אותו בכל רגע ורגע. הסיבה שאנחנו לא רואים את האופן הזה שבו בורא עולם מקיים את הבריאה בכל רגע ורגע, הסיבה היא פשוטה, כיוון שכלי התפיסה שלנו, כלי תפיסה גשמיים, וגם בהם אנחנו מוגבלים, וכל אופן בכלי התפיסה הרוחניים שלנו אין אנו מסוגלים לתפוס ולראות מציאות כזו, וההסתר הזה שבורא עולם הסתיר מאיתנו נקרא בספרי הקבלה עד מה שאנחנו יכולים להבין, זה נקרא סוד הצמצום, צמצום פירושו הסתר, בורא עולם הסתיר את המציאות הרוחנית הזו מאיתנו. בסוף החלק הראשון נשאלנו בשאלה שהיא שאלה מאוד יסודית ונראית מאוד קשה וחזקה. למה באמת בורא עולם הסתיר את המציאות הרוחנית הזו מאיתנו? לא היה יותר טוב אם בורא עולם היה מאפשר לנו, היה בורא אותנו עם כלים רוחניים שהיינו יכולים לתפוס ולראות ולהשיג ולהבין שבורא עולם מקיים את המציאות החומרית שלנו בכל רגע ורגע? לא היה יותר טוב שמציאותו של בורא עולם הייתה ניכרת ונגלית לנו בתוך העולם החומרי שלנו? התשובה לכך היא לא. לא היה יותר טוב שהמציאות הזו הייתה נגלית לנו, ויותר טוב שהמציאות הזו נסתרת. ננסה להסביר עכשיו למה, וזה גם כן נוגע באחד היסודות של ההשקפה היהודית שנקרא בחירה. האדם נברא לכתחילה עם יסוד, עם מנגנון שנקרא בחירה חופשית.
בורא עולם ברא את האדם עם כוחות מנוגדים, גוף ונשמה, חומר ורוח, יצר טוב ויצרה עם כוחות מנוגדים, כדי שהאדם יוכל בבחירתו החופשית להטות את עצמו לצד הרוחני ולהסתלק מהצד הגשמי, ועל ידי כך האדם יזכה יותר להגיע לקרבת הבורא, ובהתאם לכך האדם גם יקבל שכר בעולם הבא. כלומר, כל הבריאה כולה, כל התכלית של הבריאה הייתה לתת לאדם בחירה, שאדם יהיה בעל בחירה, ובכוחותיו האישיים הוא יתה את עצמו יותר ויותר לכיוון הרוחני, ובהתאם לכך הוא יקבל שכר. זו הייתה כל התכלית, כל המטרה של הבריאה, שיהיה אדם בעל מנגנון כזה של בחירה חופשית. כדי שיהיה אדם בעל מנגנון של בחירה חופשית, צריך, מוכרח, הכרחי, שהמציאות הרוחנית של בורא עולם תהיה נסתרת במידה מסוימת בתוך הבריאה. שראים המציאות הרוחנית של בורא עולם, היא לא היה ברור לנו וגלוי וידוע לפנינו, היינו רואים בחושים הרוחניים שלנו שבורא עולם מקיים את הבריאה בכל רגע ורגע, איפה הייתה הבחירה שלנו? וננסה להרחיב את הדברים. כדי שיהיו לאדם כוחות כמו גוף ונפש, כמו חומר ורוח, הכרחי שיהיה כאן איזשהו תהליך של הסתר. אם המציאות הרוחנית שבורא עולם מקיים ומחזיק את הבריאה בכל רגע ורגע הייתה ניכרת, לא הייתה בכלל מציאות כמו מציאות החומר. החומר היה צועק באיזשהו אופן, אני תלוי במציאותו של בורא עולם. זה כבר לא היה חומר, זה כבר היה רוח לחלוטין. הייתה אמנם למציאות הזו מציאות חומרית, היה לזה ביטוי חומרי, אבל זה היה דבר רוחני לחלוטין, זה היה דבר שצועק, מראה לנו בכל רגע ורגע שהוא תלוי בקיומו של בורא עולם. ויש לנו דוגמה כזו במציאות שלנו, לא המציאות שאנחנו מכירים, אבל המציאות שמתוארת בספרי הקבלה, דוגמה לכך זה מלאך. מלאך זה מציאות, מציאות שכל כולו תלוי בקיומו של בורא עולם, הוא רואה שבורא עולם מקיים ומחזיק אותו בכל רגע ורגע, ולכן אין לו בחירה. וכן הלאה לגבי כל המציאות בעולמות העליונים. כל דבר נברא, כל דבר נברא בעולמות הרוחניים, אין לו בחירה. למה אין לו בחירה? כי גלוי וידוע לפניו, הוא רואה בכלים הרוחניים שלו שבורא עולם מקיים ומהווה כל דבר ודבר בכל רגע ורגע. כדי שתהיה בחירה, חיוני שיהיה איזשהו הסתר. צריך שהבריאה הזו תיראה לעינינו באופן שהיא מנותקת מבורא עולם. חייבת להיות איזושהי מערכת חומרית שהיא נראית מנותקת מבורא עולם, שלא רואים עליה ולא רואים מתוכה באופן ברור וניכר שהיא כל כלולה תלויה ועומדת ברצונו ובמציאותו בקיומו של בורא עולם. כלומר, כדי שיהיה חומר, כדי שיהיה עולם חומרי שבו האדם חי, כדי שיהיה עולם שבו אפשר לשים אדם בכלל, צריך שהעולם הזה יהיה עולם חומרי, חומרי באופן שהוא נראה כמנותק ממציאותו של בורא עולם. ובתוך עולם כזה, שנראה כמנותק ממציאותו וקיומו של בורא עולם, אפשר לברוא אדם, וככה בורא עולם באמת עשה, ברא לתוך המציאות החומרית הזו אדם עם מנגנון של בחירה. שאילו העולם היה צועק, והיינו רואים שיש קיום לעולם על ידי מערכת רוחנית של בורא עולם, אילו האדם היה רואה, הבחירה שלו מיד הייתה מתבטלת. לכן חיוני שיהיה עולם חומרי, עולם שנראה מנותק ממציאותו של בורא עולם, וחיוני שיהיה אדם עם כוחות שונים ומנוגדים, חיוני שיהיה לאדם כוחות של גוף שנראים מנותקים מבורא עולם, ולעומת זאת כוחות של נשמה שימשכו אותו להתקרב לבורא עולם, כדי שתהיה לו בחירה חופשית. כלומר, ההסתר הזה, הצמצום הזה נוצר, כדי לקיים את תכלית הבריאה, כדי לאפשר לאדם את המנגנון הזה שנקרא בחירה חופשית, שתהיה לו אפשרות להתקרב לבורא עולם, ולעומת זאת גם להתרחק מבורא עולם, וכפי המאמצים שהוא משקיע בעולם הזה, כך הוא ישיג קרבת הבורא, וכך יהיה לו גם שכר לעולם הבא. חשוב להבין בהערת סוגריים למי שקצת מתעמק במחשבות פילוסופית, שההסתר הזה, ההסתר הזה הוא רק כלפי הנבראים. זאת אומרת, בורא עולם הסתיר מאיתנו את מציאותו. אבל בעצם בורא עולם, כבודו מלא עולם כמו שכתוב, ואין שום שינוי במציאותו של בורא העולם. נחשב עכשיו סיכום על איך הקבלה תופסת את מציאותו של החומר, ומיד נערוך את ההשוואה לפיזיקה המודרנית. הקבלה תופסת את עולם החומר באופן שבו בורא עולם בעצם מקיים את הבריאה בכל רגע ורגע, על ידי שבורא עולם משפיע חיות בכל פרט במציאות החומרית.
אילו בורא עולם היה מסלק את השפעתו, פירוש הדבר שמציאות החומרית הייתה מאבדת את הקיום שלה. אבל האדם הנברא אינו משיג את התהליך, הזה שבו בורא עולם משפיע חיות, ובורא עולם מקיים את הבריאה בכל רגע ורגע. לכן על פי המבט של האדם, המבט הלא אמיתי של האדם, המבט המוגבל של האדם, נראה שלחומר יש מציאות עצמאית, אבל בעצם אילו האדם היה יכול לראות, אילו היו לו את הכלים הרוחניים, הוא היה יכול לראות שבעצם המציאות החומרית היא תלויה ועומדת, וכל קיומה תלוי במציאות רוחנית גבוהה יותר. נתחיל עכשיו לערוך את ההשוואה בין הקבלה ולפין הפיזיקה המודרנית, ונראה כמה נושאים יסודיים. קודם כל, מהות החומר. מה מהותו של החומר? מה הם האפיינים של החומר? לפי תורת הקבלה, לפי מה שהסברנו עד עכשיו, החומר הוא בעצם אשליה. החומר נתפס כמציאות שיש לו מציאות עצמאית קיומית, כאילו שהוא לא תלוי בשום מציאות אחרת, בגלל המוגבלות של האדם. החומר נתפס כמציאות ממשית ועצמאית רק כתוצאה מההסתר, אבל האמת היא שמתחת לחומר יש רובד רוחני שמקיים אותו בכל רגע ורגע. זו התפיסה של תורת הקבלה. והאמת היא שבדור שלנו, על פי הפיזיקה, הפיזיקה הישנה והפיזיקה המודרנית, הדברים האלה הרבה יותר מוחשיים. לא נסחף ונאמר שיש הוכחה בפיזיקה המודרנית לתפיסה הזו של החומר, אבל בפיזיקה בהחלט יש ראיות מאוד מאוד חזקות לתפיסה העולם הזו. ונתחיל קודם כל מהפיזיקה הישנה ונעבור לפיזיקה המודרנית. הפיזיקה הישנה אומרת שבעצם החומר, ברגע שהיא התגלה, המושג של אטומים, ברגע שמבנה החומר התגלה, המבנה האטומי של החומר, התגלה לעיני הפיזיקאים שבעצם החומר הוא 99% חלל ריק ואחוז אחד אולי אנרגיה. המבנה של החומר הוא מבנה של, במבנה הישן, מבנה של אטום, שמסביבו נעים אלקטרונים. אבל אם נדחוס את המסה הזו של האטום, שהוא החומר האמיתי, והאלקטרונים, ניקח את המסה הזו ונסה לדחוס אותה ולראות מה המשמעות של המסה הזו, משמעות היא כמעט אפסית. אמר פעם אחד הפיזיקאים שאפשר לדחוס את כל המסה של העולם, את כל החומר של העולם, לקופסת גפרורים. ואם לא לקופסת גפרורים, אז לפחות לקופסת סיגריות, אבל משהו בסדר גודל הזה. המציאות החומרית היא בעצם 99% חלל ריק, 99% אנרגיה. אז החומר בעצם הוא לא ממשי, הוא רק נדמה כממשי. משל למה הדבר דומה? משל למעברר. מעברר ברגע שהוא פועל ומסתובב, נראה לנגד עינינו כפלטה חלקה, כפלטה שהיא כל כולה חזקה ומוצקה, ויש לה רק פני שטח אחידים. אבל שאנחנו מפסיקים את האנרגיה הזו שמפעילה את המעברר, נפסיק רגע את זרימת האנרגיה של המעברר, התגלה לעינינו שיש אולי 30%, לפחות 50% חלל ריק ו-50% חומר. באותו אופן במבנה האטומי, אילו היינו יכולים להפסיק את המירוץ של האלקטרונים לרגע אחד, היינו רואים שלנגד עינינו יש 99% כלום. החומר כולו הוא בעצם מכלול של אנרגיה. הרבה יותר ניכר לעינינו כרגע, על פי התפיסה הזו של הפיזיקה, הדברים שאמרנו קודם בשם תורת הקבלה, הרבה יותר ניתן להבין היום מה שאנחנו אומרים שהחומר הוא בעצם אשליה, הוא רק כתוצאה מההסתר שבורא עולם הסתיר מאיתנו, הוא נראה כמציאות ממשית. אבל בעצם החומר עצמו הוא דבר שאשליה שיש מתחתיו איזשהו רובד נוסף. כדי להבין את הרובד הנוסף הזה, נביא כמה מובאות מהפיזיקה המודרנית, מה שנקרא תורת הקוונטים, ואני מקדים בשביל לשמוע את הצלילים מתוך הדברים שאני אומר. הדברים לקוחים מתוך מאמר שגם על פי הכותרת כבר ודאי תוכלו להבין על מה הדברים מדברים. המאמר הזה, הכותרת שלו היא הוודאות העבודה של הטבע והאחדות הקוונטית. המאמר הזה הוא בעצם מסכם את כל הרעיונות שיצאו לעולם בעקבות הפיזיקה המודרנית, מה שנקרא תורת הקוונטים, ואתם שומעים לפי הכותרת הוודאות העבודה של הטבע. מכניקת הקוונטים גרמה לטבע להיות במצב שהוא במצב של מציאות עבודה. בפיזיקה המודרנית היו שני עקרונות שהם בעצם היו יסוד של כל תורת הקוונטים. עיקרון אחד נקרא עיקרון ההשלמה. בלשון הלועזית זה נקרא עיקרון הקומפלמנטריות, שניסח את התיאוריה הזו הפיזיקאי המפורסם נילס בור, שהיה בתקופתו של איינשטיין, היה גם בר פלוגתא שלו בעניין של הפיזיקה המודרנית. והעיקרון הזה אומר דבר כזה, לחומר, החומר כפי שאנחנו מכירים אותו,
יש לו גם תכונות של חלקיק, כלומר גם תכונה חומר, שמסה, וגם תכונות של גל, כלומר תכונה של אנרגיה, כאשר המציאות אינה מכרעת, איזה ביטוי מוצג בפנינו. כלומר, ברגע שאנחנו רוצים לבדוק ולמדוד את החומר הזה באמצעות כלים מסוימים, אז פעם אחת אם ניקח כלי מסוים, החומר הזה יגיב ויתנהג כמו חלקיק של חומר, ופעם אחרת החומר הזה יתנהג כמו גל, כלומר כמו אנרגיה. כלומר, החומר מתנהג פעם כמו אנרגיה, ופעם כמו חומר, כמו חלקיק של מסה. החומר מתנהג פעם כך ופעם כך. אגב, שלא תחשבו שהדברים כל כך פשוטים לפיזיקאים המודרניים, העקרונות האלה, היסודות האלה של הפיזיקה המודרנית, היו מאוד קשים לפיזיקאים לקבל, עד כדי כך שנילס בור, אותו מנסח של תיאוריית ההשלמה שהזכרנו כרגע, אמר שמי שלא מזדעזע ממכניקת הקוונטים, מבחינת המשמעות הפילוסופית של זה, מה זה אומר לגבי עולמנו, מי שלא מזדעזע ממכניקת הקוונטים, פירוש הדבר שהוא לא ירד לעומקה, פשוט לא הבין על מה מדברים כאן. ואתה מבין שהיסוד הזה הוא יסוד שמאוד מאוד מזעזע את האפשרות שלנו לתפוס את מהותו של החומר, כי החומר נהפך להיות מאוד חמקמק, פעם הוא מתנהג כמו חלקיק ופעם כמו אנרגיה. עיקרון נוסף שניסח פיזיקאי אחר גם כן בן זמנו של נילס בור, קראו לפיזיקאי הזה הייזנברג, הוא ניסח עיקרון שני, עיקרון אי-הוודאות. העיקרון הזה אומר דבר כזה, ידיעת מקומו של חלקיק במרחב, כלומר אנחנו רוצים למצוא איפה החלקיק הזה נמצא במרחב הפיזיקלי. הידיעה אינה מוחלטת, אלא בעלת הסתברות בלבד. אנחנו רוצים לעקוב אחרי חלקיק, חלקיק של אטומים, איפה הוא נמצא? אנחנו יכולים למצוא אותו רק בהסתברות. למה רק בהסתברות? בדיוק מאותה סיבה שאמרנו קודם. כיוון שהחומר מתנהג פעם כמו חלקיק ופעם כמו גל, פעם כמו אנרגיה, והרי בשביל לדעת את מקומו של דבר מסוים צריך לדעת את המהירות שלו ואת המסה שלו, אז אין לנו אפשרות למדוד בדיוק איפה החומר הזה יהיה. כי המהירות והמסה של החומר משתנים, תלוי באיזה כלים אנחנו נמדוד אותו. בכל אופן אנחנו לא יכולים לדעת אפילו איפה החומר הזה יהיה עוד כמה שניות, אלא רק בהסתברות בלבד. וזו גם כן מכה מאוד קשה לפיזיקה המודרנית, כי הפיזיקה הישנה, הפיזיקה של ניוטון, היו לו כללים פשוטים. אם החומר יש לו משקל מסוים, מסה מסוימת, וניתן לו דחיפה מסוימת במהירות מסוימת, נדע עוד כמה זמן בדיוק לאן הוא יגיע. אבל על פי הפיזיקה המודרנית, על פי מכניקת הקוונטים, אנחנו לא יודעים בכלל איפה החומר זה יהיה עוד זמן מסוים, אלא בהסתברות בלבד. אני רוצה להביא לכם קטע קטן שמסכם את שני העקרונות האלה למי שלא הבין את המשמעות שלהם. עיקרון האי-ודאות, העיקרון הראשון שהסברנו, ועיקרון ההשלמה שהבאנו קודם, זה העיקרון הראשון, עקרון האי-ודאות זה העיקרון השני. שני העקרונות האלה הפקיעו מהטבע את הוודאות, הטבע הוא כבר לא ודאי, הפקיעו מהטבע את הוודאות ואת הדטרמיניזם. הדטרמיניזם זה הפיזיקה הישנה של ניוטון, שאנחנו יודעים בדיוק איך החומר צריך להתנהג. וערערו מן היסוד את מושג האובייקטיביות. בפיזיקה החדשה, ככה אומר, ככה כתוב באותו מאמר שמסכם את שני העקרונות האלה, בפיזיקה החדשה אין מקום לטענות מסוג עצם זה הוא כזה וכזה ויש לו תכונה כזאת וכזאת. כל שניתן לומר הוא יש סיכוי שעצם זה הוא כזה וכזה ויש לו תכונה כזאת וכזאת. כלומר, לפי הפיזיקה המודרנית של מכניקת הקוונטים, אנחנו בכלל לא יכולים לתאר את החומר ולעקוב אחריו ולאפיין אותו. יותר מכך, כתוב באותו מאמר, אני מצטט, לפי בור, לפי נילס בור, אותו פיזיקאי שניסח את עקרון ההשלמה, עלינו להתייחס לאטום, לחלקיק של החומר, כאל מערכת של יחסים מתמטיים, ולא כאל ממשות קונקרטית.